שככל שאדם עושה תשובה ומתקרב לבורא עולם ולומד תורה ומתחרט על מעשה ולא שב עליהם לעולם, לעולם לא שב עליהם, אתה הולך ומתנקה, הולך ומזדכך, ובפרט אם אתה פועל עם ציבור, זכה את הרבים. אז מה אתה עושה? אותם טיפות שאתה גרמת שיצאו מן הקדושה אל הטומאה, מה אתה עושה? אתה מביא נשמות קדושות מן הטומאה אל הקודש, מן הטומאה אל הקודש, ואז תשובת המשקל מידה כנגד מידה, ואז אתה מקצר את המסלול שאתה צריך לעבור עם כל האיסורים וכל הרעים. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אומר הנביא. ברית בגיד בגימטריה 612, סמך מם א' ואחרי זה א' למד, זה 131, אשתו למד י' ואחרי זה למד י' ת', זה 480 ביחד, 611, ברית 612. שמי ששמעו בברית שלו, אפילו הסמך מם ורעייתו לא יכולים עליו. השטן לא יכול עליך, הוא לא יכול. למה? כי יש לך כוח הקדושה שוטף אותך בעוצמות כל כך גדולות ועצומות. ולכן, אם לא בריתי, מתי? יומם ולילה שאתה שומר את הברית שלך. שומר בקדושה, שמור בטהרה, מחשבה, דיבור ומעשה. מחשבה, דיבור ומעשה. כי הפסוק אומר, בירמיה פרק ו' פסוק י"ט, הנה אנוכי מביא רעה על העם הזה, פרי מחשבותם. מה הרעה? פרי מחשבותם. אם המחשבה, דיבור ומעשה שלך לא שמור, חס ושלום רעות יכולות לבוא. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הזוהר פרשת פקודי רב סמ"ג רב סמ"ב שם הוא כותב, קודש בריחו לא שריה באתר פגים. הקדוש ברוך הוא לעולם לא יכול לשרות במקום פגום. מקום שהוא פגום, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשרות שם, הוא לא יכול להיות שם. והיו חייך תלויים לך מנגד, גימטריה בדיוק בעוון זרע לבטלה, 480.